את חוזרת הביתה רעבה ופתאום הכל נעלם מהמטבח. אני מכירה את זה, את מגיעה הביתה אחרי יום שלם, מותשת, רעבה, הילדים צועקים, הבית בלגן, ואין לך כוח לבשל. אז את פותחת המקרר ופשוט אוכלת מכל מה שיש. ביסקוויטים, שאריות, כל מה שבא ליד. ואז את מרגישה אשמה ומתוסכלת. אז מה קורה פה באמת? יש נפילת מתח ענקית כשאת מגיעה הביתה. הרעב הפיזי, פלוס העומס הנפשי, פלוס כל הדרישות מהסביבה, שווה מתכון לאכילה לא מודעת. המוח שלך פשוט מחפש הקלה מהירה. אז הנה מה שעוזר לי. דבר ראשון, כבר מהבוקר אני מתכננת את ארוחת הצהריים. מוציאה מהמקפיא מה שצריך. בוחרת ארוחה פשוטה שלוקחת 10 דקות הכנה בגג. דבר שני, ברגע שאני מגיעה הביתה, עוד לפני שאני נותנת למוח שלי להתחיל ולחפש אוכל, אני מכינה 2 כוסות תה גדולות ושותה אותם עם תמר. התה מרגיע את הרעב ואת הסטרס, והתמר נותן מענה לצורך במתוק. ועד שאני מסיימת, הארוחה שתכננתי כבר מוכנה. ככה אני יכולה לאכול ארוחה מזינה ולסבוע באמת. ארוחה שמרגיעה לא רק את הרעב הפיזי, אלא גם את הרעב הרגשי. והאמת, זה הרגל אחד שמשנה הכל. אם את רוצה ללמוד לבנות הרגלים בריאים שנשארים, הרגל אחד בכל פעם. הכנתי לך הדרכה, שינוי הרגלים, הרגל אחד בכל פעם. תכתבי לי הרגל בתגובות, אני אשלח לך קישור.